השר נפתלי בנט, יכול להיות שהעובדה שאין פה משא ומתן אמיתי מול הפלסטינים, שישראל ממשיכה לבנות בשטחים, בעצם מונע מאיתנו להגיע להישגים בחזית האיראנית עם האמריקנים? אין קשר. קודם כל, יש משא ומתן, ציפי לבני נושאת ונותנת, שתמשיך לשאת ולתת, יש משא ומתן? שתעשי מה שהיא רוצה. כל יומיים אתם מכריזים על בניית אלפי דירות ביהודה ושומרון. זה לא מישהו שהולך בתום לב למשא ומתן מדיני. אם כבר, כל יומיים הפלסטינים רוצחים ישראלים, זה באמת מה שקורה. הבנייה שקורית, קורית באופן טבעי, כמו שראש הממשלה אמר, וכמו שסוכם מראש, אף אחד פה לא מפתיע אף אחד. אבל אתה בעצמך אמרת שיהיה משא ומתן. אין בעיה שיהיה משא ומתן. שיהיה רק משא ומתן, שלא יהיה שום הסדר, רק שיהיה משא ומתן. תגידי, את באמת חושבת, או שמישהו במזרח התיכון באמת חושב ברצינות, שציפי לבני והחבר'ה הפלסטינים עכשיו יגיעו? באמת, זה לא רציני. אני אשאל אותך כזה דבר. אז אני אשאל אותך את שאלת, אז אני אגיב. הרי גם אבו מאזן היום מייצג אולי 50% מהפלסטינים. נניח שציפי לבני איכשהו חותמת על הסכם שלא מחלקים את ירושלים ואין זכות שיבה, נניח. מה קורה עם 1.5 מיליון ערבים בעזה שהם כפופים לחמאס, שהם אומרים זה לא מחייב אותנו? אפשר לעשות שלום, אפשר לעשות שלום גם עם חלק מהפלסטינים. אז מה תתני להם? את אשקלון, את אשדוד, אולי גם את תל אביב? אפשר כבר לתת הכל. הרי כל הדבר הזה, אני נכנסתי לממשלה, ידעתי שראש הממשלה חותר להקים מדינה פלסטינית, ואני מכבד את זה. אני לא מפריע שתלך ותיסע ותיתן. איך אתה לא מפריע? מה שעשה השר אורי אריאל, זה לא נקרא להפריע? ההודעה הזאת על בנייה של אלפי דירות, אתה בעצמך הופתעת. נכון שהופתעת? לא הופתענו, וכל נושא הבנייה... אתה שמעת על זה בדרך לארצות הברית, הופתעת? רינה, הרי את יודעת יפה שאנחנו במסגרת תוכנית של 600 אלף יחידות דיור בתחום התכנון, לא בנו שם בית אחד. מי שרוצה לקפוץ ולעשות מזה עניין, ואגב, מי שידע את העולם זה כרגיל, ארגון שלום עכשיו, שהיה להם נורא נורא חשוב לחמם את כל העולם. בסדר, עשו את זה. הרי גם אני בניתי רחבת ישראל בכותל, רחבה שלישית, יכלו גם שלום עכשיו ללכת ולחמם את כל העולם ולפוצץ. לא ככה עובדים. מי שמחפש תירוצים, ימצא תירוצים. הבעיה היא לא שבונים עוד כמה בתים ביהודה ושומרון, או ברמות, או ב... זה לא הבעיה. הבעיה היא שהפלסטינים לא מכירים במדינה שלך ושלי כמדינה יהודית, וכשהם יגיעו אפשר יהיה לדבר. אני לא בטוחה שאני צריכה שהם יכירו בנו כמדינה יהודית, אבל אני רוצה לשאול אותך. אני חושב שזה חיוני, ואני מוכן גם להסביר לך למה. עוד מעט אנחנו עוד מעט לא נהיה מדינה יהודית אם לא נצליח לייצר לנו גבולות. ואני שואלת אותך, מסתבר לא, אני לא מקבל את האיום הזה. לא, אבל את ככה אומרת, לא נהיה מדינה. את יודעת, כבר 100 שנים הציונות מתקדמת, ואני לא מפחד מיומים. אז מה הפתרון שלך לסכסוך הזה? מזמן הצגתי את הפתרון. למה שאנחנו נהיה מדינה במצב של מלחמה כל הזמן? מדינה שכובשת. מה הפתרון שלך? לא. אמרת כמה דברים שהם לא נכונים. מי שרוצה מלחמה, יעשה מלחמה. הרי חיזבאללה יכולים לפתוח עלינו מלחמה בלי קשר לטריטוריה. וחמאס בלי קשר לטריטוריה. אל תפילי... מה שהביא עלינו מלחמה... אתה באמת לא חושב שאם יש לנו הסדר עם הפלסטינים, זה לא משפיע על היחסים עם כל השכנות הערביות שלנו? אני ראיתי דבר אחד מאוד פשוט. כשנותנים לפלסטינים שטח, הרבה מאוד ישראלים נרצחים. זה החוק היחיד שקיים. יצאנו מלבנון, קיבלנו מהם אלפי טילים. מה הפתרון שלך? לא, אז קודם כל, כשאת אומרת דבר שהוא לא נכון, אז אני אגיד לך בדיוק מה הפתרון. הפרדה. הצגתי את זה כבר בתוכנית ההרגעה. אפשר להיכנס לגוגל ולראות את התוכנית. אני אומר כזה דבר, ביהודה ושומרון יש שני סוגי אזורים, אזורים בשליטה פלסטינית שישלטו, אין לי שום רצון לשלוט בשני מיליון פלסטינים, ואזורים בשליטת ישראל, שם יש 400 אלף ישראלים. ואתה יודע שזה לא באמת, איזה לא הסכם שלי יקבלו. תשמעי, הם לא יקבלו כלום, הם גם לא מקבלים את תל אביב, עד הרגע הזה הם לא מקבלים את תל אביב. אז אני אומר שאנחנו צריכים באופן... אבו מאזן אמר דברים אחרים, הוא אמר שהוא מבטר. אבו מאזן אומר לך שישמע, ואז אי אפשר להתחיל לדבר. ביום ש1.5 מיליון אנשים בשליטת חמאס יקבלו את מדינת ישראל, אפשר להתחיל לדבר. היתר זה אשליות, ואין לי בעיה שציפי לבני רוצה להסתובב ובקוקטיילים שתמשיך לעשות את זה. זאת אומרת שאתה לא בעד מדינה פלסטינית, אז אני שואל אותך, מה אתה עושה? אני בוודאי, אני נגד הקמת מדינה פלסטינית. מה אתה עושה בממשלה הזאת? אז אני אמרתי לך, אני נכנסתי לממשלה, ידעתי שראש הממשלה חפץ בזה.
כיוון שאני יודע שזה לא יקרה ככה או ככה, אמרתי לו, לכו תעשו מסע ומתן. כשהיא תביא את השלום, היא תביא שקית עם שלום, נדבר. עד אנחנו לא נחבל, לא נעצור, שתביא. אבל פתאום התברר, מה שהתברר עם אהוד ברק ומה שהתברר עם אהוד אולמרט, הם לא רוצים את מדינת ישראל. תכניסו את זה לראש. הם לא רוצים את מדינת ישראל. איך אתה מצטייר והמפלגה שלך מצטיירת? אתם מצטיירים כמפלגה מתייפייפת. מצד אחד, אתם נשארים בממשלה הזאת, שהיא הכריזה שהיא בעד שתי מדינות. אתם מקבלים תפקידי שרות, אתם מקבלים את מנעמי השלטון. מצד שני, אתם לא לוקחים אחריות על שום דבר שהממשלה עושה. משחררים אסירים, אתם נגד, למרות שאתם הייתם בחלק מהממשלה שקיבלה את ההחלטה. לא, הצבענו נגד. לא, כן, לא משנה, יגידו שקר, אבל שנייה, את אומרת, אם יגידו שקר 20 פעם, זה לא יהפוך את זה לאמת. אבל לא, זה לא שקר. מינה, כל שרי הבית היהודי, בשונה משרים אחרים, הצבענו נגד, בסדר, אני מקבל את זה. יש אחריות, אבל הצבענו נגד, התנגדנו, לצערי בליכוד ואחרים הצביעו בעד. אתם לא לוקחים אחריות על המדיניות של הממשלה שאתם חברים. אני אחראי לגמרי על כל מדיניות הממשלה, מה שאני אוהב ומה שאני לא אוהב, כולל נושא אסירים. השרים שלך מפגינים נגד הממשלה, זה נראה לך רציני? רינה, אני יודע שיש הרבה שרוצים לראות אותנו באופוזיציה, ושמפלגת העבודה עם בוז'י ומרב מיכאלי ושלי יחימוביץ' ייכנסו, וששס ייכנסו. אנחנו מועילים לעם ישראל כרגע. האם אני נשוי לעניין הזה? לא. האם בכל מחיר? לא. אבל אנחנו מועילים, אני לא רואה כרגע מחר מסירת שטחים. אז אני אומרת, אבל אתה כן רואה שתי פעימות של שחרור אסירים. כן, זה כבר עבר. נכון, אז אני שואלת איפה הקו האדום שלך. בשלב אתה תחשוב שבממשלה הזאת, לא רק שאתה מצביע בנגד, אתה כבר לא יכול להיות חבר בה. קודם כל, ראש הממשלה יודע היטב את הקווים האדומים. כל נושא של מסירת עוד חלקים של הארץ שלנו לאויב, וכל דבר של ויתורים בלי לקבל שום דבר. זאת אומרת, הדברים ידועים, זה לא סוד. אנחנו לא בכל מחיר, אבל אני יודע... אבל אתה אומר שאם המצא ומתן הזה יניב איזשהו הסכם אתם בחור. לא יודע, בוא נראה. היא הלכה להביא שלום, הולכים להביא שלום. שיביאו את השלום, אף אחד לא מפריע להם. אני רק אומר, די, כמה שנים אנחנו משקיעים בכיוון שרק מוליד דם. כל פעם שנוסעים ונותנים פתאום יש רצח. את יודעת, 2012 הייתה השנה הראשונה בתולדות, בוודאי ב-30 שנה האחרונות, שלא היה אף הרוג ישראלי מטרור. ופתאום התחלנו מסע ומתן כבר 5 פיגועים כבדים. מה לעשות? כל הדבר הזה לא... ולא היה מסע ומתן. אני לא נגד, אני אגיד לך בעד מה אני... מסע ומתן אולי, אבל אתה יודע שאם יהיה הסכם ויהיה גבולות, יכול להיות שלא היו בכלל פיגועים הרבה שנים, לא רק שנה אחת. בדיוק, בחלומות. אולי? כמו שהיה ב-99 ו-2000, וכמו שהיה... אני אזכיר לך שהפיגועי ההתאבדות הראשונים קרו עוד בתקופת רבין. כמה חודשים אחרי אוסלו כבר התחילו פיגועי התאבדות באפולה ובחדרה ובתל אביב. אבל נפתלי בנט, אתה מתעמם. אתה יודע שיש קיצונים משני הצדדים שמנסים לחבל במצע ומתן. אל תשבי. סליחה, תעשי לי טובה. אנחנו לא הולכים ועושים פיגועי התאבדות, ולא רצחנו 1,000 פלסטינים בפיגועי התאבדות בקניונים. לא עושים פיגועי התאבדות, אבל עושים... אני לא מקבל את המשוואה, זאת משוואה עקומה. אני בעד אבל דבר אחר, אני בעד להשקיע בשטח, להעלות את רמת החיים של הפלסטינים ושל הישראלים בכל רחבי יהודה ושומרון. ולבנות עוד מה שלא יאפשר אף פעם להיפרד מהם. זאת הבעיה. בוא אני אגלה לך משהו שאף אחד לא יודע. אני רוצה להתקדם. רינה, 7% מיהודי... לא, אומרת משהו גם לא נכון, אני לא מוכן לשתוק. לא, אם בונים יותר בשטחים, כמובן שאי אפשר יהיה להיפרד מהם. רינה. את יודעת איזה אחוז בנוי בכל רחבי יהודה ושומרון? 7%. 93% שטח פתוח. יש שם מספיק מקום ל10 דורות קדימה, גם של ערבים, גם של יהודים. בוא נעבור, זאת רגע, לא בוא, הבעיה, בוא, רגע, בוא, הבעיה בוא, בוא, שהם נעבור, לא מכירים במדינה בוא שלך נעבור, ושלי. בוא נעבור לנושאים אחרים. אתה ויאיר לפיד אחים. אני לא יודעת מה בדיוק קשרי המשפחה שלך עם יעקב פרי, אבל בוא תשמע מה הוא אמר על השותפות איתכם רק לפני שבוע. בנושא המדיני, בנושא המסע אותן הפלסטיני, פעורה, תאום אדירה בין עמדותינו לבין הבית היהודי. אני מאוד מקווה, וזה אולי ישמע מוזר, שאנחנו נגיע מהר ככל שניתן למצב שבו הקרע הזה יצטרך לעלות, הקרע, זאת אומרת, הנושא יעלה על שולחן הממשלה, ואנחנו, או אנחנו נצטרך לעזוב את הממשלה, או הבית היהודי צריך לעזוב את הממשלה, או שכולנו נצטרך ללכת לבחירות. זכותו, תראי, אנחנו החלטנו בממשלה הזאת, רינה, שנייה, החלטנו
שיש דברים שאנחנו לא מסכימים. לא מסכימים בעניין הפלסטיני. בסדר, הם בעד מסירת עוד שטחים לפלסטיני. הבנתי את זה. אתם לא מסכימים על גיוס חרדים. הבנתי. לא, אנחנו דווקא מסכימים. אין, אתם לא מסכימים. אין הסכמה. את טועה. יש הסכמה על 95%. איילת שקד, היא עומדת בראש ועדה, יחד עם עופר שלח. אין הסכמה. אני מודיע לך, שתוך כמה שבועות אנחנו נעביר את החוק. זה נכון שיש חילוקי דעות, האם צריכים להיות סנקציות כלכליות או פליליות. גם בעניין הזה אני מאמין שאיילת שקד ועופר שלח יגיעו. עופר שלח לא מוותר ואתם לא מוותרים, כי אתם כמובן לא רוצים שיבואו גם אליכם בתביעות על זה שבחורי ישיבות משרתים בשירות קצר. רינה, אף אחד לא ילמד אותי על שירות בצבא, שירתי לא פחות מכל האנשים. לא, אותך לא, אבל המפלגה שלך, והמפלגה שלי היא המפלגה הכי קרבית היום בכנסת ישראל. המפלגה שלי זה לא הרבנים. מאיפה את מביאה את זה? המפלגה שלי זה מוטי יוגב, אלוף משנה במילואים, יוני שטבון רב סרן במילואים עם אות הרמטכ"ל. אז ויה, אנחנו המפלגה הכי קרבית, אבל אני אגיד לך משהו יותר חשוב. אני נפרדת. את גם פגוש את העיתונות, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, באותה שעה, באותו מקום, שיהיה לכם שבוע מצוין. אני גם רוצה לדעת איך אתה מצביע מחר על שי ניצן. אתה יכול לענות לי על זה? אני מעריך שאנחנו נצביע נגד, אלא אם כן יביאו לנו כמה מועמדים, כי אנחנו מאמינים שהממשלה היא לא חותמת גומי. אתה רואה, אתה הולך כמו אורית סטרוק. את יכולה להגיד מה שאת רוצה. אנחנו חושבים שראוי שממשלה... איש חוק, מערכת החוק מביאה פה מועמד שהיא נבחרה. מי קובע במדינה, הממשלה או הפקידים? מי צריך לקבוע? זה המועמד שמובע... יש לנו איזה רעיון מוזר שבחרו אותנו, מיליוני אנשים בחרו את הממשלה, ואנחנו חושבים שיש לנו זכות להחליט על המדיניות, ולא פקידים צריכים להנחיל לנו. אם יביאו כמה מועמדים, נבחר ביניהם. אם מביאים לנו מועמד אחד, זה קצת לא רציני. זה הבעיה הזאת או הבעיה שהוא...